עוד פעם השאירו אותי לבד בבית. כל פעם הם הולכים, עושים חיים ומשאירים אותי לבד בבית. אוי, מה זה החייזר הזה? אוי, מה זה הירוק הזה? אני חייבת לתפוס אותו. אני חייבת לתפוס אותו. הם יהיו מבסוטים שיראו שתפסתי אותו. בוא הנה, בוא הנה. אני אתפוס אותך, יא חרא קטן ירוק. בוא אליי, אני אתפוס אותך. תשחק איתי עכשיו? אני אראה לך מה זה, אתה מתחבא? חכה, חכה, אני אתפוס אותך, חכה. בוא הנה, אני אתפוס אותך, חכה. אוי, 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 אוי. איזה בומבה בראש. יא כואב. קוסמק כואב. איפה אתה? חכה, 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 אני אתפוס אותך, אתה חושב שאתה מתחמק ממני? חכה, חכה. הנה, עכשיו תפסתי אותך. ברחת עוד פעם, חכה, חכה. עוד פעם תפסתי אותך. מה אתה מסובב אותי? מה זה חנוכה? מה אני סביבון? אל תברח ממני, יא חייזר ירוק מכוער. חכה, חכה. הנה אתה, חכה. אני תופסת אותך עכשיו. תפסתי אותך. ברחת לי עוד פעם. חכה, חכה. איזה חייזר. אתה משחק איתי, אתה חושב אני פריירית, אני נראית לך אשכנזייה בלונדינית, חכה, חכה. אבל אני אתפוס אותך, חכה. עכשיו תפסתי אותך, אני אוכל אותך עכשיו. עוד פעם ברח לי. עכשיו אני מבינה מאיפה אתה, מלמעלה אתה מגיע, אני חכם.